אף פעם אין שום בעיה בשום דבר. אף פעם אין. אתה רוצה שתהיה בעיה? אני חווה שיש בעיה. אני אולי לא מצליח למקד אותה, ואז אני... אני מסביר לך מה הבעיה. תקשיב לי. יש אתך, יש מציאות. שום דבר במציאות הזאת לא מושלם. אם אתה חושב בהיגיון, רגיל, שום דבר לא מושלם, ואתה תמיד חסר לך משהו. אתה רוצה להיפטר מהדבר הזה, אתה צריך להיצמד, להעלות את רף האמיתות, עד כדי כך שלא תדע שיש בזה חיסרון. זה כל הסיפור כולו. זה כל הסיפור כולו, זה הסוף. זה הסוף של הסוף של הסוף. בסוף אתה צריך לראות את זה, ולא להבדיל בין זה לבין כל כדור הארץ. כאילו, לא, שלא תצליח לתפוס את ההבדל בין צמצום לאין סוף. זה סוף המשחק, אם הגעת לזה, סיימת? מה אם אני מבין לגבי עצמי? שאני לא במקום של לחפש תשובות מוחלטות, כגון אלה. אבל אם לא היית מחפש תשובות מוחלטות, קודם כל הנה, עוד פעם, אתה רואה, סתם, שתבין, כאילו אני אומר לך מה זה, אתה אומר, לא, אבל מה אני, מה אתה חושב? סבבה, אבל כאילו תבין, כאילו... עכשיו, לא אומר לך לחפש תשובות, אתה שאלת אותי לאיפה צריך להגיע בסוף, מבחינתי, זה בסוף. עכשיו, מה שאני לא רואה שאני צריך להגיע לשם, מן הסתם. אז מה שאני עושה איתך כל השיחות, זה מנסה לגרום לך להבין מה באמת חסר לך. אני מנסה לגרום לך להבין מה מפעיל אותך, מה חסר לכל האנשים. אבל אני לא משתכנע, אני כאילו לא, אני מקשיב לך ואני רואה את זה כאחת אפשרות, אני לא משתכנע שזה הדבר. אז אנחנו מנסים עד שתשתכנע. או וואי, שאני אבין שזה לא נכון. סבבה. נכון. לא אכפת לי, אז תבין את ההפך שלו, בסדר, לא אכפת לי. זה לא ההפך, אם אני אבין שזה לא נכון, זה עדיין לא אומר בכך שתהיה לי תשובה. לא משנה, לא אכפת לי מה זה. אוקיי. העיקר תבין שזה נכון או לא נכון. בסדר, לא כל שיעור לרצון. אם היית מבין שהאושר שלך לא תלוי במה שאתה רוצה, אז גם היה לך יותר טוב בחיים. אז היית מפסיק לרצות, היית אומר בכל מקרה, זה לא משנה מה אני רוצה. משנה מה לרצות, ואז גם היית מאושר. כן. מה אתה רוצה? אמרת להרגיש טוב, נכון? להרגיש טוב. להרגיש יותר טוב. בוא נניח שאתה רוצה להרגיש קצת יותר טוב, אוקיי? בוא עזוב אותי יחסי, זה מוחלט. מה אתה רוצה? קצת יותר טוב להרגיש, אוקיי? כן. מה בן אדם עובר? בוא יחסי אני רוצה הרבה יותר טוב, אבל הוא באופן מוחלט. לא, בוא נניח שאתה רוצה להרגיש קצת יותר טוב. כן. אתה לא רוצה, לא, מה אדם? אני לא רוצה מוחלט, רוצה להרגיש קצת יותר טוב. פשוט ממה שאני מבין, על המוחלט, ש... להרגיש טוב המוחלט, זה מוחלט, זה מוחלט, זה מוחלט, חסר משמעות. בוא נניח שאתה רוצה להרגיש קצת יותר טוב. טוב. נניח. בא אליך בן אדם אומר, אני רוצה להרוויח מיליארד דולר. אתה אומר לו, אוקיי, איך להרוויח שקל, אתה יודע? לא. בוא נתחיל באיך להרוויחים שקל. נכון. אתה נגיד, אני רוצה מאושר 100%. אוקיי. להיות קצת יותר מאושר, אתה יודע? איך יודעים? בוא נבדוק איך באופן כללי הופכים להיות מאושר. כאילו, מה הנוסחה הכללית של איך מייצרים עושר, ואז נראה איך אפשר להכפיל אותה יותר מהר, יותר עוצמתי למיליארד. מה אני מנסה לומר? אתה עכשיו יושב בבית שלך, רואה טלוויזיה, ואתה אומר לעצמך, בא לי להרגיש יותר טוב. אמת? מה עושים? שלום, איך מרגישים יותר טוב? איך רואה? מה זה להרגיש יותר טוב? במה זה תלוי? עכשיו, אם תגלה במה תלוי איך מרגישים טוב, תוכל להגיד, בא לי להרגיש טוב פי 100, בא לי להרגיש טוב פי 2, בא לי להרגיש טוב פי מיליון, בא לי להרגיש אין סוף טוב. אבל צריך לברר מה תלוי על הרגיש טוב הזה, ומה מפעיל אותו, מה, כמות המזון שאתה אוכל? אתה עד היום, עם כל הניסיון שלך בחיים, עוד לא גילית מה הנוסחה להרגיש טוב. איך אני יודע? כי עובדה שאתה לא מיישמת, עובדה שאתה לא מספק אותך השיטה שלך. אני חושב שיש הנחות יסוד מסוימות במה שאתה אומר עכשיו, שהן לא בהכרח נכונות. מה לדוגמה? מה הבנת לפני הנחות יסוד? אתה אומר, צריך להבין מה הנוסחה ללהרגיש טוב. לא, מה זה אומר להרגיש טוב בכלל? אז אוקיי, לפי מה ש... אתה עכשיו יושב בבית, תקשיב, שכח פה, בבית. רוצה להרגיש יותר טוב. אומר, יש, תראה, יש את המצב היותר גרוע, אני מבואס רע לי, ויש לו, לא, טוב לי, אבל בא לי לשדרג את עצמי, רוצה להיות יותר שמח. בסדר? לגיטימי? כן. אתה מסוגל להזדהות עם הסיטואציה? מסוגל להיכנס לסיטואציה כזאת? כן. זה הסיטואציה שאני התחלתי בה. יושבתי על הספה. אוקיי, יש לי זה, יש לי זה, יש לי זה. אני רוצה להיש יותר טוב. מה עושים? נאכל עוד? שתי עוד? מה נעשה עוד? הבין עוד? ילמד עוד? יחשוב עוד? מה אני אעשה?
אמרתי, אוקיי, בוא נבין במה תלוי להרגיש טוב. מה מפעיל את המנגנון? תראה, אני יודע מה הדרך של העולם, של האנשים הרגילים. אתה חושב שהיא נכונה? זה מה שאני מכיר. אתה חושב שהיא נכונה? ואני חושב שהיא נכונה? כן. אז למה אתה לא עושה אותה? כי אני עושה. בטח שאני עושה. אתה מבין שאתה פה מתלוצץ? למה אני מתלוצץ? אתה עושה? מה הדרך של העולם? להשיג עוד כסף? להשיג עוד? אז לך, תשיג עוד כסף. אני את כל הזמן שאני משקיע לנסות להשיג עוד כסף. זאת האמת? ובשאר הזמן אני מנסה להשיג עוד בחורות, בשאר הזמן אני מנסה להשיג עוד חוש. אבל שאני חושב שזה לא האמת. למה זה לא האמת? באמת, כל היום שלך מתעסק עד בערך להשיג עוד. אין לך שעות מנוחה? אין לך שעות שעות? אומר, אין לי כבר להתאמץ. עוד מנוחה. אז אני רוצה להשיג עוד מנוחה. ברור, אתה רוצה להשיג את הדבר מפוחו. אני רואה לך חיסרון פה, אז אני רוצה למדע אותו, ואז אני רואה חיסרון פה, אני רוצה למדע אותו. אתה רוצה להשיג את שני הצדדים בו זמן. אנשים כל הזמן זזים מקצה לקצה לקצה, רואים חיסרון פה לכם למדע אותו, רואים חיסרון פה לכם למדע אותו, ככה הם חיים. לפחות חלק מהזמן... אתה רוצה להיות כמו כל העולם, בסוף העניין. אתה באמת רוצה למצוא את עצמך באותו דבר, בצורה אחרת. למראית עין, רמת המלולות שלי גדולה מרמת המלולות של שער העולם. אתה יודע כמה אנשים רוצים להתחלף איתך עם כל הסיפורים והאגדות שלך? כי היתרונות שיש לי הם חסרונות עבורם, אבל... זה לא נכון, יש לך הרבה יתרונות באופן יחסי, לחיים שלך יש הרבה יתרונות. אבל יש גם הרבה חסרונות באופן שווה. בסדר, נכון, נו. שלהם אין, להם אין את החסרונות שלי יש. להם אנשים מעדיפים להחליף את הבוט שלהם הבוט שלך. לא מאמין. אתה ברר? לא. ביררתי, שנים. מי ביררתם? אנשים שמנסים להעמיד פנים, שטוב להם. אבל כשאני פוגש אותם, מאחורי הגב, הם רוצים את היתרונות שלך, אבל לא את החסרונות שלך. לך יש לדוגמה את הפריבילגיה לדבר איתי עכשיו, אתה יודע את זה? יש הרבה אנשים שלא יכולים עכשיו באמצע היום לדבר. אתה יודע את זה? רוב האנשים לא יכולים באמצע היום לשבת לדבר עם אלה. אתה יודע את זה או שאתה לא יודע את זה? כן, אבל הם מספרים לעצמם איזה סיפור בראש שמקל עליהם. אז תספר לצלך למתי זה סיפור. אני מת להפריך את הסיפור בראש. מי אמר לך? אולי אתה מספר לעצמך סיפור שהם מספרים לעצם סיפור. אתה יודע כמה מקטרים, כמה מתלוננים? לא, בדקתי, אני מדבר עם האנשים האלה, אני יודע מה עובר להם בראש. למה סטינו מהנושא המקורי? מה אתה רוצה? לא, אני לא מרגיש שסטינו. מה אתה רוצה? להרגיש טוב. אתה מרגיש רע? כן. רק רע? לא. אז אתה אומר אני רוצה להרגיש טוב כי אתה מרגיש רק רע? לא. אז אתה רוצה להרגיש טוב או רוצה להרגיש יותר טוב? יותר טוב. אבל יותר טוב, יותר לא טוב. טוב. אתה רוצה להרגיש... בוא נתחיל בזה שאתה מתחיל להגיד את האמת. אני רוצה להרגיש טוב, משמע אתה מרגיש רע. האם האמת היא שאתה מרגיש רע? לא. אתה מרגיש גם רע. וגם טוב, אתה רוצה להרגיש יותר טוב. אני יחסי. לגבי דברים מסוימים. אני רוצה להרגיש טוב לגבי דברים מסוימים, ביחס לדברים מסוימים, באופן יחסי. למה אתה רוצה את זה? כי באופן כללי אתה רוצה להרגיש יותר טוב. כן. אז למה אתה מוליד לגבי דברים מסוימים? למה אתה עוד פעם חושב בקטן? למה אתה עוד פעם מתחיל לחשוב כמו פועל זוטר? כי אז זה יהפוך להיות לי, אני רוצה להרגיש רק טוב, ואז הופך להיות חסר משמעות. למה? כי זה דרה, כדי להרגיש טוב. יש לך רשי נחיתות? אולי לא, אולי אפשר גם וגם. אולי אפשר בכלל להיפטר מה רוצה להרגיש טוב הזה בזה לסגור את הנושא. מה דעתך על האופציה הזאת? לא חשבת על האופציה הזאת? חשבתי עליה. נו. אתה הבאת את האופציה. אני פשוט לא מאמין לה, כאילו הלוואי. בדקת אותה. מנסה אותך. אני גם בזמנה אמרתי, מצאתי את הפתרון. צריך להפסיק לרצות. להפסיק לרצות, לא יש שום חיסרון. אתה מבין שכלפי, כלומר... שזה כאילו נשמע הפוך מפתרון לבעיה? זה כאילו... לא, בלב שלם אבל. לא בלהעמיד פנים שאתה לא רוצה. שנינו יודעים שמרביצים לך דבר טוב, לא אכפת לי, זה לא באמת פתר. זאת אומרת, אמר שאתה באמת כאילו בעניין. אם זה אפשרי, אז זה יכול להיות מעולה. בוא נניח, עזוב אותי, בוא נניח. לא, לא עזוב אותי, זה בסדר גמור, אבל בוא נתחיל מההתחלה. מה אתה רוצה להרגיש קצת יותר טוב? קצת הרבה יותר טוב? קצת הרבה יותר טוב. להרגיש יותר טוב ביחס לסיטואציה כלשהי, לא משנה מה, המילה זה רוצה וטוב מתחבר, לא אכפת לי במינון. מקובל? השאלה הנשאלת היא, מה לדעתך, מה לדעתך
אחראי לכמה טוב אתה מרגיש. יכול להיות שזה לא בשליטתך בכלל, ואז חבל לבלבל את המוח איך להרגיש יותר טוב, כי זה לא בשליטתך. יכול להיות שזה בשליטתו של אלוהים, ואז מה שאתה צריך לעשות זה להתפלל אליו, או להחליף לו, או להתקלל אותו, אולי זה יעבוד לך. או כלום. או כלום. לא, זה היה באופציה הראשונה, שזה לא בשליטתך. אמרת, אולי זה באופציה של מישהו אחר, וזה בשליטתך לגרום לו. אולי זה בכלל תלוי בך. אולי זה בכלל תלוי במשהו מאוד פשוט, שאם אתה עושה לו אתה מרגיש יותר טוב. אולי זה לא תלוי באף אחד. אולי אתה בכלל מדמיין שיש דבר כזה להרגיש טוב, ובכלל אין דבר כזה להרגיש טוב, אתה רק נדמה לך שיש דבר כזה. לכן מתחילים, שלום רב, מה זה אומר להרגיש טוב? אתה רוצה את הבחורה משהי להרגיש טוב? אתה רוצה את הפרסום כדי להרגיש טוב? אתה רוצה את הכסף כדי להרגיש טוב? הכל כדי להרגיש טוב. Okay. אבל מה אחראי בסוף? מי בסוף מחליט אם תרגיש טוב או לא? מי? מי נתן את ההוראה? האובייקט עצמו? מה? ההתניות. איזה התניות? מה שיש לי בספר שאומר לי... בספר? בשכל. בשכל? שאומר לי שזה מה שאני צריך, או זה מה שחסר לי, או... אז איך יכול להיות שכל פעם שמביאים לך משהו זה גורם לך... יש לי שאלה, נגיד שיש לך התניה בראש שבחורה זה טוב. אני מביא לך את הבחורה, זה מרגיש לך טוב. כן. עכשיו, אם כל יום, כל היום, היא תהיה צמודה אליך, זה יגרום לך להרגיש טוב? אני חושב שכן. לא, אבל שני יודעים שלא. זה לא נכון. לא, אחרי שלוש שנים... כל החיים. לא, אבל זה לא... כל החיים, כל החיים. אני אומר לך. אוקיי. למה? את אותו טוב? את אותו תחושה טוב? אה? את אותו תחושה טוב? אותה תחושה? לא צריך כלום יותר? ניתן לך 1,000 שקל. ניתן לך 1,000 שקל, עשה לך טוב. 100,000 שקל, עשה לך טוב. האמת שזה לא יעשה לי כלום, אלא... כלום? לא, לא ממש. רק הידיעה שיש לי. אצלי, במקרה שלי, זה פחות, בוא נגיד, בחורה זה יותר עניין. לא, אני מנסה לדעת לך דוגמה שכל דבר בסוף גם ממצא את עצמו. מה, אתה לא יודע את זה? לא, אני לא יודע את זה. אני באמת לא יודע את זה. אולי אין לך ניסיון, אולי אתה פשוט חסר ניסיון. אני באמת חסר ניסיון? לא, לא, באופן כללי בכם. יכול להיות. כן. אני מרגיש חסר ניסיון, אני מרגיש שאני עדיין ילד, ואני מרגיש ש... העבודה שלך. עושה לך טוב? כן. אז למה זה לא מספק אותך? אז שאלה, העבודה שלך עושה לך טוב? כן. כן, תעבוד כל הזמן. מתעייף. מתעייף? כן. אתה לא... מה זאת אומרת מתעייף? אוקיי, התעייפת, תנוח, תמשיך לעבוד כל פעם. לא, העבודה שלי. לא, לא, כי זה מצד עצמו. כי אתה אומר, לא, אני רוצה משהו מעבר לזה. זאת האמת. אז גם מעבר ימצא את עצמו, כאילו... גם נכון. אבל זה מה שאני בא לומר. ששוב, לא, אתה אמרת שזה בגלל ההתניות. תקשיב, בוא נחזור שנייה להתחלת השיחה. לא אמרתי לך, מה אני רוצה? מה אני... לא. מה אני רוצה שהיא תקבל? שאני הבנה. הבנה, כן. אני רק רוצה שתשים לב שזה בעצם מה שאנחנו עושים עכשיו. מנסה לגרום לך להבין מה עובר לך במוח כשאתה אומר אני רוצה גלידה. מה? מה קרה שם? מי נתן את ההוראה שאומרת גלידה זה טוב, בלי גלידה זה רע, ואז אתה מקבל את הגלידה, אתה מרגיש טוב, ואז הוא נותן את ההוראה, תקשיב, נמאס לך מהגלידה, עכשיו אתה רוצה משהו אחר. איך להזזל הגיעה המחשבה שאומרת גלידה זה טוב, ואיך להזזל לי נעלמה. אם היא הייתה כל כך טובה, למה אי אפשר לאכול גלידה אדמה כדי לשכוח את כל הצרות? זה מאוד פשוט, כי זה נפלים בעולם יחסי, והיום חם באופן מי יחסי. מי נתן את הפקודה, וגם בעולם יחסי אתה תאכל גלידה עם האצלך. כי הגעת לברור. מה ברור? כן, כן, כי כבר לא חם לך יותר. כבר לא חם לך יותר. ומי מחליט שזה תלוי בכמה חם לך? מה, אי אפשר להחליט שבלי זה טוב וזהו? יכול להיות, הביולוגיה שלך, השכל שמחובר לביולוגיה שיודע שחם לך והוא רוצה עכשיו גלידה כדי שחקר? כי הוא רוצה טמפרטורה מסוימת. כביכול, הוא רוצה להכיר לך. ומי מחליט שזה יהיה הטמפרטורה הזאת? מי אומר לו, תקשיב, אם אתה טמפרטורה 40, אתה רוצה גלידה. אם אתה טמפרטורה 39 פחות, ועד ל-36 תעצור. 30 קר לך. מי החליט את זה? מי מחליט? מי מחליט שזה יעצור ב-30? מי מחליט? זה המנגנון. כן, אתה מרגיש... אוקיי, אז אין לך מה לעשות. כי יש מנגנון, יש לו את החוקים שלו. אתה שולט בו, אתה יכול להגיד, לא, לא, אני רוצה לאכול גלידה בחורף שיהיה לי טוב. רוצה להגיד שעוד יותר קרה, אתה יכול? לא. אתה לא יכול?
סתם שקר, זה לא נכון. לא קורה לפעמים שאתה אומר, אני רוצה להנמיך את המזגן יותר, כי בא לי להרגיש יותר קר. סתם, בא לך להרגיש את הקור. עכשיו תגיד, כן, אני מרגיש את החור. נכון. והגוף צריך טמפרטורה מסוימת. עכשיו, האם תמיד הגוף צריך את אותו טמפרטורה? לא. אבל תגיד, כן, כי יש איזו טמפרטורה כללית שביחס אליה הוא צריך לאזן אותה. נכון. אוקיי, אז זאת אומרת שבסופו של דבר, מי שמחליט לכם אם אתה מרגיש טוב או לא, זה האטומים שמהם אתה עשו. אז גמרנו, זה לא משנה כל כך, כאילו מה אתה עושה, זה, גם מה אתה עושה זה האטומים שלך מחליטים, הם מפעילים אותך לפי מה שאתה יכול. כך נגיד אש, תצית אותה, תדליק אותה, היא מבחינתה מנסה להתפשט לכל מקום שהיא יכולה. איפה שהיא נעצרת, היא נעצרת, זאת אומרת, כך מים, הם ינסו להתרחב, להתפשט, לרדת למטה, ובגלל החוקים שמופנים עליהם, עד שהם יכלו לפי חוקים. אוקיי. Okay. יכול להיות שאצלך, אתה פשוט, כמו שיש עלה שפרח שצומח, או נובל, זה כל החיים שלכם, לא מעבר לזה. תעשה כל החורבות, שמופעל בי מערכת חוקים כזו או אחרת. וזהו, ואתה מבלבל לעצמך את המוח, יהיה לי טוב, יהיה לי רע. אבל אז, אם אני רובוט, אני יכול לבוא לטכנאי, שיתקן את הרובוט, אם יש איזה בעיה. אז אתה חושב שאפשר לפרוץ את המערכת. כן. כאילו, נכון שזה אייפון, אבל אפשר לפרוץ אותו. כן. הבנתי, אוקיי, אז זה לא שזה מחויב המציאות, אז זה לא מערכת סגורה, מערכת פתוחה. כן. מי שיודע את הפסוורד, למשל הקוד מנהל. כן. כן. אז נתחיל מההתחלה. אוקיי. תבין, יש מחויב שכשהגוף מגיע לטמפרטורה מסוימת הוא רוצה גלידה, וכשהוא יורד לטמפרטורה הזאת הוא לא רוצה גלידה. אם זה התפיסה שלך, אז אין מה לעשות. סגור, אין מה לעשות. מכאן עד המוות שלך, יש מראש נוסחה ידועה, מתי תרגיש טוב, מתי תרגיש רע, כמה ולמה ומה תעשה. ואין לך מה לעשות, אם אין לך מה לעשות עם זה, בהנחה שזה מחויב. אלא אם כן אתה אומר, זה אפשרי. נכון שיש רצף, אבל יש אפשרות לפרוץ את המערכת אולי, ולהגיד, לא, אני רוצה ביום שלישי להרגיש אחרת. עכשיו, השאלה עם איזה גישה אתה בא אליי, עם הגישה שאומרת, תקשיב, מי מחליט? זה המערב, מנגנון. לא, או עם גישה שאומרת, לא, מה זאת אומרת המנגנון? אפשר לפרוץ אותו. תקשיב, מבחינתי, אני האייפון ואתה הפורץ, אוקיי? באנלוגיה הזאת. אני כן חושב שיש דברים שאני כרגע רואה כמחויבים. כמו הנושא של בחורה פה שמה והדינמיקה שלי עם זה. אתה רוצה לפרוץ את המערכת? כן. אני מסביר לך משהו פשוט. יש לי פטיש שכל פעם שאתה רוצה לפרוץ את המערכת, אתה נותן מכה למערכת עם הפטיש הזה. ואם זה לא נשבר, אתה לוקח פטיש יותר גדול. קוראים לו? איך קוראים לו? המציאות. לא. איך קוראים לפטיש? קוראים לפטיש? אמת. אמת, אבל יש לו שם נוסף. בשפה שלך הוסיפו למילה אמת עוד מילה? יחסית? מה? לא, ההפך. מוחלטת? מוחלטת. כל המנגנון של הרגשות שלך הוא נובע במה אתה מפרש את הסיטואציה. נכון. הדרך שלך, ועד התלוי אם אתה רוצה את זה או לא. אם אתה מפרש את זה טוב, זה טוב, מפרש שרע, שרע וכו'. כל פעם שיש משהו רע, ואתה רוצה להפוך אותו לטוב, אם אתה רוצה להפוך אותו לטוב, אתה צריך לקחת פטיש שקוראים לו אמת, מוחלטת, לתת מכה למחשבה שאומרת רע. מכה. ולנפץ אותה, למצוא את ההפך שלה. עכשיו, אם אתה לא מצליח לראות את ההפך שלה, נגיד חותכים אותך, אתה אומר, רע לי, כואב לי. אתה צריך לקחת את הפטיש שאומר מה האמת, האם באמת חותכים אותי, האם באמת רע לי, האם באמת אני לא רוצה שחתכו אותי, האם באמת אני לא רוצה שיחב לי, האם באמת אני לא רוצה לסבול. לתת מכה למחשבות האלה. עכשיו, אם הם אומרות לך, לא, אנחנו נשארות פה. אתה צריך להעלות את רף האמת המוחלטת, להגיד, לא, עכשיו אני הייתי לספק עוד יותר גדול, אני הייתי לספק עוד יותר גדול. עכשיו, זה קודם כל כקונספט. עכשיו, ואז אתה יכול להפוך מטוב לרע, מרע לטוב, מה שבא לך בראש. רבי נחמן יום אחד התגאה, אמר, מתי האלוהים בידי, אני יכול להפוך מטוב לרע, מרע לטוב, מתי שאני אבחר לי לטוב, מתי שאני אבחר לי לרע, לפי מה שאני ארצה. עכשיו, מה שקורה אצלך, זה שאתה מכיר את השיטה, אבל לפעמים רע לך, אתה מנסה לקחת את הפטיש, הוא כבד לך. כאילו, לפעמים בדברים קטנים, אתה לוקח את הפטיש, ואתה נותן מכה, מתהפך. ולפעמים לא נשבר, ואז אתה הולך להרים פטיש 100 קילו, לא מצליח להרים 100 קילו, למה? כי לא היית בחדר כושר קודם. ורק לא יצויר שהיית מפתח שריר, שאתה יכול במכה אחת לתת מכה מוחלטת לדבר,
והיית מתרגל אותו מדי פעם, ביותר תדירות, אז היית חופשי בעצם. תאר לעצמך שהיית בוחר מה להרגיש. מה אתה אומר? אני מבין את התיאוריה, ואני כן מתרגל למיטב הבנתי. מתרגל, מה זה מתרגל? חבל על הזמן, כאילו... אולי אתה צריך לראות את הרף. אולי, אני לא יודע, אבל אם אני לוקח עניין נקודתי, שאני חווה שם סבל כלשהו, שם אני לא רוצה לתרגל, ואני לא רוצה לקבל את המציאות, לא, אני רוצה לשנות את המציאות. אבל שם זה המקום של התרגול. זה כל הקונספט, שבמקום להפ... תקשיב, אני טוען שאתה אלוהים. אתה טוען שאתה עבד. איך זה בא לידי ביטוי? שבכל פעם שמישהו עוקץ אותך, אתה מאשים אותו, ואני אומר לך, אתה אשם. הרי זה כל הקונספט, זה כל הרעיון. אני אומר לך, תקשיב, אתה אלוהים, אתה אחראי מה אתה מרגיש. תשנה את עצמך. ואתה אומר, לא נכון, אין לי כוח, זה לא תלוי בי, זה תלוי בחיצוני. אתה כאילו מסיר אחריות, אומר, זה לא תלוי בי, ואני ממיס עליך, זאת אומרת, לא תלוי. באותה נקודה אני פשוט כועס על המתודה. אני לא רוצה, אני רוצה לרצות ואני רוצה לקבל. השאלה, מה האמת? אבל אם באמת אתה אלוהים, לא אפשר שאתה באמת אלוהים. אתה רק, אתה יש לי שאלה, חשבת פעם שאולי אתה ברצינות על האופציה שאולי אתה בראת את העולם הזה? כן. אוקיי, יכול להיות שזה באמת ככה, למרות שזה נראה לך לא כל כך הגיוני? כן. עכשיו, אתה מבין שאם אתה בראת את העולם הזה, זה בסופו של דבר, אתה מחליט פה מה קורה? כן. אז אתה מוכן להתחיל לקחת אחריות, במקום כל הזמן לשנות את מה שקורה, לשנות את מה שאתה רוצה? לא. לא, זה רק אופציות, אני לא אקח אחריות על איזה אופציות. לבדוק את האופציה הזאת? לבדוק את האופציה, כן, אבל בודק, בודק, בודק. אין, שום דבר לא מה שיש לי את זה באופן שאני יכול להגיד, וואלה, זה הכלי להשתמש בו. מי אתה? מי אני? מישהו. זה סרט שקוראים לו... איך אתה יודע איך קוראים לו? לא, אנסטסיה. סרט. סרט מצויר של דיסני. לא. בכל מקרה בסיפור, היא בת מלך שעשתה בילדות, היה איזו מלחמה והיא הלכה לאיבוד. אז עכשיו היא מנסה לחזור, ועכשיו היא לא יודעת מי בכלל, כי היא נדלה בבית יתומים. אז היא מחפשת את המשפחה שלה, והיא סתם, היא חושבת שהיא יתומה. ואז היא באה לאיזה מישהו שלא יודע שהיא בת המלך, והוא מנסה לשכנע אותה שהיא תעמיד בנים שהיא בת המלך כדי לקבל פרס מהמלך שמצאו את הבת שלו. אז היא אומרת לו, אבל אני לא בת המלך. אז הוא אומר לה, מי את? אני אומר לה, אני סתם איתו. הוא אומר לה, ואתה יודעת איך הגעת לפה? לא, אז הוא אומר לה, אז אולי את בת המלך. כי זאת אומרת, וואלה, אם אני לא יודעת מי אני, אולי באמת אני זאת היא. ואם אני מנסה לומר, אם אתה לא יודע מי אתה, אז אולי באמת אתה אלוהים בכלל. אולי. השאלה אם אתה מוכן לבדוק את זה ברצינות האופציה הזאת. איך בודקים? איך בודקים? שכשרע לך, זה אומר, אתה בודק, אולי אני זה שמחליט שיהיה לי רע. אולי אני בכבודי ובעצמי מחליט להמלא לעצמי את החיים ולהגיד, תגיד שרע לך. זה פרדוקס. אם אני מחליט, אז אני גם יכול להחליט. נכון, כשתהיה מודע. לשרת המציאות. נכון, כשתהיה מודע לזה שאתה מחליט. אין בעיה. אתה אומר, בוא נחליט לשנות. אתה אומר, אם אני מחליט הכל, אז אני גם יכול להחליט לשנות המציאות. סבבה. אז במקום לשנות את המציאות, תנסה לשנות את מה שאתה חושב שקורה. לדוגמה, נגיד שאין לך משהו, אז בוא תנסה לעשות רק שני פנימי, תגיד, אני אומר שיש לי. בוא תנסה לשכנע את עצמך שיש. תן לך דוגמה, נגיד לקחתי לך את זה. שדדו אותך. עכשיו, אתה, איפה אתה רוצה שזה יהיה שם? כן. עכשיו, תנסה לשכנע את עצמך שזה שם. אתה מסוגל? לא. קח את זה משם. אין שום כלום. למה אתה לא ניגש? כך. לקחת את מה? המפתחות. את האוויר? המפתחות, אתה לא רואה במפתחות? לא, לא רואה במפתחות. קחו גם. מי מחליט שלא יהיה פה המפתחות? אתה. אני? כן. אתה לקחת אותם. אולי אתה מחליט מה יקרה? אולי אתה כרגע משכנע את עצמך שזה פה ולא שם? אולי אתה כרגע שירם לך בחיים, אמרת בוא נדפוק אותם ומשהו, בוא נגיד שהמפתחות נמצאות פה ולא שם. יכול להיות. אולי אתה עושה מניפולציה למוח של עצמך ומדמיין אותי, כאילו אתה בורא אותי ואתה מפעיל אותי ואתה אומר, טוב, תקשיב, בוא נ... אבל זה כל... טוב, זה דברים מורכבים, עזור, פילוסופיה. פילוסופיה ואני לא יודע כמה שקלים, אתה מבין? זה... יכול להיות שזה פילוסופיה ששווה את כל הכסף שבאו? אולי הכל זה חלום ואני רק חולם את כל מה שקורה פה וזה בכלל אפילו זה שמדמיין, אני לא מדמיין. טוב, תקשיב, בוא נחזור אליך. מה אתה רוצה? אתה צודק, אתה צודק, נכון? בוא נחזור אליך, מה אתה רוצה?
לא, לא, לא. אני בכלל לא... אני לא שואל את השאלה הזאת, כאילו, זה הנקודה. כאילו, אני שואל את זה כמניפולציה, מאז שלמדתי את השיטה הזאת, אני מנסה לשאול את עצמי מה אני רוצה, כדי שזה יעזור לי בסופו של דבר להשיג מה, מה שאני באמת רוצה. אה, אבל, כאילו, מה שמניע אותי, בוא נגיד, זה לא... בוא נחזור להתחלה, אתה רוצה להרגיש טוב? כן, מה תלוי להרגיש טוב לדעתך? מה זה תלוי? להיפטר מהתחושה שאני מרגיש רע. בסדר, אני... מדהים. במה לדעתך תלוי תחושה שאתה מרגיש רע? מה זה להרגיש טוב? לא להרגיש רע. מה? אני חושב שזה תלוי בדברים שאני מאמין על עצמי באותו רגע. שאתה מה? דברים שאני מאמין על עצמי באותו רגע. הסיפור שאני מספר... ומה תלוי דברים שאתה מאמין על עצמך? בהתניות שלי. ומה תלוי התניות שלך? זה שם. זה בעבר שלי. אין אפשרות לשנות אותה? יש אפשרות. במה זה תלוי? בהסתכלות שונה. במה תלוי הסתכלות שונה? פרספקטיבה שונה. במה תלוי פרספקטיבה שונה? היכולת לראות את זה... מסתכל אמונות, תלוי באמרת, התניות, מה קפצת מאמונות ל... איך הלכת? בוא נרשום את זה. מה שאתה מרגיש תלוי באמונות, אתה אומר? אמונות? כן. תן לי דוגמה, תסביר. התניות אמרתי, לא אמרתי. לא, אבל התחלת באמונות. התניות התחלת, אין בעיה, התניות. אוקיי, תן דוגמה, תסביר. דוגמה. נגיד, הבחור אומרת לך לא, עושה לך זה לא אומרת לך, אבל זאת אומרת לא, כי אני הולך לדבר איתה, אבל עצם זה שאני מרגיש מצוקה כשאני רואה... אני כבר חלה במחשבה. לא משנה. לא, זה אותו דבר. בהנחה שאני לא אומרת לך לא, זה לא זה, שוב, אני לא מגיע לנקודה הזאת. טוב, תן לי דוגמה להתניות. תן לי דוגמה להתניות. תן לי דוגמה להתניות שחזירים לתורה. תסתכל, אתה אומר, אני רכז, אני מכל אותך. אתה אומר שאתה רוצה להרגיש יותר טוב. להרגיש יותר טוב בעיניך תלאורה, זה תלוי בהתניות שלך. תן לי דוגמה, לדוגמה. דוגמה, מחשבות של אני שווה, או אני חסר ערך, או אני ממש... אם אתה חושב שאתה שווה טוב לך, אתה חושב שאתה לא שווה רע לך. האם זה תלוי במה יש לך או מה אין לך? לא, כאילו. האם זה מחויב במה שיש לך או אין לך? זה לא מחויב בזה. האם זה תלוי בזה לפעמים? זה תלוי במה שאני חושב. זה תלוי במה שאני חושב, מה שאני מאמין. יפה. אוקיי. תלוי במה שאתה מאמין. אז התנאות תלוי באמונות? מה, אתה רק מאמין שאתה בעל ערך? כן. או לא בעל ערך? כן. או 80% בעל ערך? מה שאני חושב באותו רגע, בכנות. אוקיי, אז התנאות תלוי באמונות, אמונות תלוי במה שאתה חושב. כן. ובמה תלוי מה אתה חושב? מי מחליט מה אתה חושב? תתרכז, התנאות תלוי באמונות, תלוי במה שאתה חושב. מי מחליט מה אתה חושב? מהחוויה שלי זה... זה אוטומט, זה התניות. הפעם חזרת להתניות? חזרתי להתניות. אמרת שהתניות תלוי באמונות, אמונות תלוי מה שאתה חושב. איך קפצת לי להתניות? זה מה שכתוב במערכת, בפנים. זה מה שכתוב. מה קשור? האינסטינקט. אל תגיד דברים שהם לא מבינים. התניות תלוי באמונות, אמונות תלוי מה שאתה חושב. אולי הפוך. אין בעיה. אמונות תלוי בהתניות, התניות תלוי מה שאתה חושב. לא, מה? הפוך. מה שאתה חושב תלוי באמונות, ואמונות תלוי בהתניות. נכון. מה נעשה הפוך? מה שחושב, אמונות, אמונות התניות. כן. ומה תלוי בהתניות? בעבר. מה שאספת. תתרכז טוב טוב. האם ההתניות שלך כרגע לגבי הדבר, שיוצרות את האמונות, שיוצרות את המחשבות, האם הן מחויבות מה שקרה לך בעבר? האם מה שקרה בעבר מחייב לזה שכרגע תהיה לך התניה מסוימת? תן דוגמה, נגיד שפעם כלב נשף אותך. כן. אתה רואה כלב ואתה נכנס לבעיה. אוקיי? האם ההתניה שאומרת לך כלב זה רע, האם מחויבת מכך שכלב נשף אותך בעבר? האם כרגע היא מחויבת? כן, אלא אם כן, יש משהו שיכול לגרום לך לראות את זה אחרת.
מחויבת או לא מחויבת? לא אכפת לי במה זה תלוי. האם זה שכלב נשך אותך בעבר, האם זה מחייב? בלי שום גורם שיתערב, אפילו לא אתה, אז כן, זה שמה. מחויב. לא, לא, הכוונה, האם יכול להיות שיש גורם שיתערב שישנה? זאת השאלה. זה לא מחויב. זה לא 100% מחויב. אפשר, האם רוצים לשנות. איך? לא, אבל אתה חושב שאפשר לשנות? כן. זאת אומרת שלמרות שנשך אותך כלב, יכול להיות שיהיה מצב שתגיד וואלה, הלוואי שנשך אותי עוד פעם. יכול להיות. יפה. במה לדעתך, אם תצליח לקבל פרספקטיבה שונה על הנשיכה? כן. אבל אז בקיצור, התניות תלויות בפרספקטיבות. כן. זה מה שאמרת. כן. נכון. אמת? כן. אם תלך הפרספקטיבה מסוימת, יש לך את התניה לגבי הדבר, ואז יש לך את האמונה ואת המחשבה. לפחות באופן זמני. ובמה תלוי פרספקטיבה שלך? באינפוט מסוים, של מידע. אתה לא יכול לעצור פרספקטיבה בכוחות עצמך, זה תלוי רק באינפוט. תשים לב שזה כאילו סוג של משחק מולך, מי אחראי, אתה או מישהו אחר. נכון. וכי אתה כאילו אומר מישהו אחר וזה חוזר אליך, מישהו אחר וזה חוזר אליך. אם בסוף תהיה בטוח שזה לא תלוי בך, גם כן סיימת את המשחק. אתה אומר וואלה, והכל תלוי בפרספקטיבות, הפרספקטיבות לא תלויות בי. זהו, וממילא כל מה שאתה מרגיש לא תלוי בך, הכל לא תלוי בך. הבנת? כן. מה הבנת? אני כאילו מסרק מולך משחק, שתבין, תקשיב. אתה רוצה את האמת? אתה לא אלוהים. אתה העבד הכי גדול שהיה אי פעם. אני רק מסרק מולך משחק שתחליט מי אתה כבר. תיקח צעד, או שאין לי בחירה, או שיש לי בחירה על הכל. או שאתה סתם רובוט, שמשהו מפעיל אותו, ואז פשוט תקבל את זה ותשלים מזה. או שאתה אלוהים מחודב בעצמו ותשלים מזה. מה דעתך לגבי השאלה האחרונה? האם אפשר לקבל פרספקטיבה בלי מידע חיצוני? כלומר, פרספקטיבה שונה חדשה? לא, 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 אני לא יודע לך, אתה תחליט. אני לא יודע. בוא נחשוב. בוא נחשוב. איך נוצרת פרספקטיבה? מהחוויה שלי זה תמיד מבחוץ. אפילו אם זה... מה זה פרספקטיבה? למה? אני רק אתן לך משהו למחשבה. ככל שיהיה לך יותר פרספקטיבות, ככה יש לך סיכוי יותר גדול שתוכל... נכון, יש לך הרבה סיכויים יותר גדול. אבל אז אתה עדיין... זה לא עונה על השאלה, כי מי מחליט איזה פרספקטיבה תבחר? בוא נניח שאני עכשיו נותן לך את הדיסק, שיש בו את כל הפרספקטיבה, כמו במטריקס, מכניס לך את זה, וואלה, כל הפרספקטיבות קיימות. טוב מאוד, זה כל מה שאני צריך. טוב מאוד? כן. ומי יחליט מה תבחר? אני. אתה בטוח? ומי יחליט לך מה לבחור? אני אבחר מה שהכי נראה לי. לפי מה תחליט מה נראה לך? זה לא משנה, גם אם אני אתה, אז אני אחליף פרספקטיבה מקסימום. לא? למה שתחליף פרספקטיבה אבל? אם אני חושב שטעיתי, אז אני... למה שאתה חושב שטעית? אבל בטוח שאתה חושב... אולי אתה תמלב את עצמך ואתה תחשוב שלא טעית. אז אני אחליף פרספקטיבה לטעות, מה זה משנה? כי יש לי המון פרספקטיבות לבחור מהן. אני אומר שאפשר את השיחה הזאת לקחת לכיוון אחר, בהנחה שהבנתי שבסוף הכל היו פרספקטיבות. אז בעיקר, מה העיקר המיומנות שלך בלי לפתח את היכולת לראות את פרספקטיבות? איך מפתחים את היכולת לראות את פרספקטיבות? על ידי שיוקחים מחויב, הופכים אותו לאפשרי. אמת או לא אמת, כל דבר שאתה בטוח בו ואתה שואל אולי ההפך נכון, מה זה הוסיף לך? עוד פרספקטיבה. כן. נכון. אתה מצליח לראות? כן, כן. מה אתה רואה? איזשהו הבקשה שאני בא איתה זה ללמוד לפתח פרספקטיבות על דברים שאני תקוע עם פרספקטיבה שאני לא אוהב, נגיד, או שהיא מאמללת אותי וכולי. ואתה אומר שאיך מפתחים, אתה יכול לראות פרספקטיבות, להפוך את המחויב לאפשרי. את מה שנראה לך כמחויב, לגרום לו לראות לך כאפשרי, שזה בעצם אומר שאתה מצליח לראות את פרספקטיבה. בשביל זה אני צריך להראות למודעות את מה אני חושב שמחויב. נכון, שזה לא כל כך קשה. מחויב שיש פה קיר, מה זה, מה אתה חושב שמחויב? קשה למצוא מחויב. מחויב שמפתחות פה ולא פה. כל דבר מחויב. אני חושב שמחויב לגבי דברים שאכפת לי מהם. לא, בסדר, אני רק אומר כקונספט.
השאלה היא זה כמה אתה מתרגל להפוך את זה. אני לא כל כך... הבנת, אתה אפילו לא מזהה את זה? אני לא תמיד מזהה את המחויב. אם לא... בזמן אמת, בדברים שמציקים לי, אני לא יודע על מה אני אמור לשאול, מה בכלל. זה נראה לי כאילו, בואו. אז אפשר לקח מקרה דוגמה, לפרק אותו? אני רוצה להבין איך אני מוצא מחויב מ... לא, בוא נדבר כל כך על הכללי, בוא לא נברח עוד כך לזה, בוא נדבר על הכללי. מה אתה מבין בכל הסיפור? אתה רוצה להרגיש טוב. במה זה תלוי? פרספקטיבות. תפרש את זה. בוא נניח שזה... להשאיר את מה גם פרספקטיבות, ככה שיהיה לי בחירה איך להסתכל על הדבר. לראות את הצדדים של המציאות לגבי זה. כן? אוקיי. כמה אני יושב לך בראש טוב מה שאמרת? כמה אתה משוכנע שמה שאמרת זה נכון? 100%. אתה רוצה לראות עוד פרספקטיבה? לגבי זה? כן. לא בטוח. מה, שאולי לא? אולי זה מה שדופק אותך, שיש לך יותר מדי פרספקטיבה. אני לדוגמה בשנייה רואה את ההפך. כן. לא בשנייה, שנייה וחצי. או חצי שנייה, תלוי מתי. אולי זה מה שדפק אותי, שיש לי הרבה פרספקטיבות. כן, ככה יש לך יותר ספקות, אתה יש לך יותר אופציות מה יכול להיות ולא קיים כרגע. בלי תפייה שלא יש לך פרספקטיבות, אתה אומר, אוקיי, זאת האפשרות היחידה, מה זה עוד אפשרות יש בכלל? אז לא יכול להיות חרה. או שהיה רע ולא היית מתווכח עם הרע הזה. כן, זה אותו דבר, אותו דבר. רק לא היית מתלונן, אתה אומר. למרות שאם הייתה לך רק פרספקטיבה אחת, אז לא היית יכול לדעת שרע לך, כי לא יכול להיות חרה. כי אין הפך, אין שונה, אז אין... זה גם יכול להיות, זה גם אופציה הדבר הזה. יש לך פחות פרספקטיבות? אולי יש לי יותר מדי פרספקטיבות. בוא נחזור מההתחלה. אני רוצה לחזור איתך מההתחלה. מה אתה רוצה? אני רוצה תמיד למקד אותך מה אתה רוצה. מה אתה רוצה? לא, ואז אתה רוצה לבלבל אותי ואז לחזור ל... לא. מה אתה רוצה? עכשיו אני אחבר לך שני דברים. מה אתה רוצה? מה שאמרתי שאני... מה אתה חושב שאתה רוצה? זה... את היכולת לראות עוד פרספקטיבות. למה אתה רוצה את זה? כדי להרגיש יותר טוב. מה אתה רוצה? להרגיש טוב. יפה. האם אתה מסוגל לקבל עוד פרספקטיבה על זה עצמו? על להרגיש יותר טוב? האם אתה מסוגל לראות פרספקטיבה שאומרת שאתה מנסה להרגיש יותר רע? האם אתה מסוגל לראות פרספקטיבה שאומרת שלא אכפת לך אם זה טוב או רע? אתה מסוגל לראות פרספקטיבה גם כזאת? או שאתה אומר, לא, אין מצב. זה מחויב. מה, פרספקטיבה שבפנים בעצם אני רוצה להרגיש רע? בחוץ, לא בפנים. מה אתה חושב שאתה רוצה בתוך החלל להרגיש טוב? כן. למה בתוך החלל אתה רוצה להרגיש רע? למה? כדי לחוות משמעות. למה אתה רוצה להרגיש טוב? אין לי תשובה לזה. אז למה אתה מחפש תשובה ללמה אתה רוצה להרגיש רע? לא, תראה, להרגיש רע לא הגיוני, כן, מה, בשביל לחוות משמעות? להרגיש טוב, למה אתה רוצה? הרי שני יודעים שלהרגיש טוב זה עושה חרה, נכון? זה עוד יותר גרוע. למה אתה רוצה להרגיש טוב? כדי לחוות משמעות. אה? כדי לחוות משמעות. למה אתה רוצה להרגיש טוב? כדי לחוות משמעות. אתה יודע למה אתה רוצה להרגיש רע? כדי לחוות משמעות. נכון. נו, בסדר, אז אולי אתה רוצה להרגיש רע בכלל. השאלה שלי, אני מנסה לחבר לך משהו, תנסה לראות בעוד פרספקטיבות את המחשבה שאומרת אני רוצה להרגיש טוב. יש דבר שאתה בטוח בו יותר מזה שאתה רוצה לבחורה. שאתה רוצה להרגיש טוב, שאתה רוצה שלך טוב איתה. באמת? כן. אתה מוכן לתת ספק בזה? במחשבה שאומרת אני רוצה להרגיש טוב, אתה מוכן לתת בספק? כלומר, אולי אני לא רוצה להרגיש טוב. אולי אתה רוצה להרגיש רע. אולי זה לא משנה לך אם זה טוב או רע.
למה שאני רוצה להרגיש רע? למה שאני רוצה להרגיש טוב? כן, לא, זה לא אמר כלום. מה לא אמר כלום? כן, לא, לשאול למה אני רוצה להרגיש רע, אולי ככה אתה רוצה וזהו. ככה אני רוצה. ככה בא לי, בלי סיבה. כמו שגם למה אתה רוצה להרגיש טוב זה לא ברור כל כך. אתה אומר, כי זה עושה לי טוב, אני רוצה להרגיש טוב. אבל אתה רוצה להרגיש רע כי זה עושה לך רע. אני אשאל אותך עוד פעם, אני רוצה להוציא אותך מפה עם מחשבה ספציפית. אני רוצה את המחשבה שאומרת, אני רוצה להרגיש טוב, שאליה תתייחס בתוך פרספקטיבה. מה אתה אומר? יש לי שאלה, אתה מוכן לנסות להתייחס? אין לי שאלה, יש פרספקטיבה שעושה לך רע יותר מהפרספקטיבה של אני רוצה להרגיש טוב? פגשת פעם מחשבה שמעמדת אותך יותר מהמחשבה הזאת? תגיד, כן, המחשבה שאומרת רע לי, היא זו שמעמדת אותי. לא המחשבה שאומרת אני רוצה להרגיש טוב. אבל המחשבה שאומרת אני רוצה להרגיש טוב, רע לי, זה בגלל שאתה רוצה להרגיש טוב. אם לא היית רוצה להרגיש טוב, לא יכול להיות לך רע. מה אחוז? תחשוב. אם אתה אומר, וואלה, לא, לא רוצה יותר להרגיש טוב, אפשר להרביץ לך, אפשר להתעלל בך, משהו רע לעשות לך? לא. אתה בטוח בזה? אם לא, אני לא רוצה להרגיש טוב? כן, אפשר לעשות לך רע אם אתה לא רוצה להרגיש טוב? לא. האם אתה מבין שכל זמן שאתה תחשוב שאתה חייב להרגיש טוב, יהיה לך גם רע? כי שום דבר לא מושלם, אז מחויב שיהיה לך גם רע תמיד? כן. האם אתה מוכן לנסות לקחת פטיש ולהרביץ למחשבה שאומרת אני רוצה להרגיש טוב? שמע, אבל אני מרגישה שאנחנו משתמשים טוב בסיסמאות, להרגיש טוב, להרגיש כאילו... אתה לא יודע מה זה אומר להרגיש טוב, אתה לא מצליח לזדות עם המשפט שאומר אני רוצה... להיות אלוהים, אתה מזדהה איתו? לא כל כך. המשפט שאומר אני רוצה להרגיש טוב, אתה מזדהה איתו? כן. המשפט שאומר אני רוצה בחורה, אתה מזדהה איתו? כן. אני רוצה כסף? כן. עם איזה משפט אתה יותר מזדהה? אני רוצה בחורה, אני רוצה להרגיש טוב. האם אחד תקשיב, יש פה עכשיו שניים. כדור אחד אומר אתה מרגיש טוב, כדור שני אומר אתה לוקח בחורה. מה אתה לוקח? בחורה. זאת האמת. זאת לא האמת, אל תעשה מעצמך צחוק. לא, אני להרגיש טוב. כי אתה יודע שבסופו של דבר, אתה יכול לקבל את הבחורה, אתה תרגיש טוב. בחורה זה הכדור בשביל להרגיש טוב. אם לא יש לך להרגיש טוב, או בחורה, מה אתה לוקח? אין לך עניין בספציפית או בחורה, מה אתה צריך את הבחורה בשביל להרגיש טוב? להרגיש בעל ערך, נגיד. נגיד, אני רוצה להרגיש שאני שומע משהו. זה אפילו משהו אחר, זה אפילו לא... זה לא תחושה. אנחנו מדברים תחושות כל הזמן, להרגיש, להרגיש, להרגיש. זה כאילו לא זה. זה בדיוק הדבר ש... להישאר בכלום הזה כשהרצון מתמלא ואז... איזה כלום? איזה כלום נשאר? נשאר בכלום? הריק הזה שבו אני מרוכז לחלוטין ואני נוכח ואני חווה את, את עצמי בלי מחשבות ותחבולות ומחשבות ושכל ו... אלא פשוט נוכחות מלאה שאין לה רצונות פשוט... וזה הדבר. אל תסבך אותי. אתה רוצה... אם לזה אתה קורא להרגיש טוב אז בוא נלך על זה, אתה מבין? זה... אתה מצליח להזדהות עם המשפט שאומר, אני רוצה שהכל יהיה כרצוני. אני רוצה להרגיש מלאות, נוכחות. האם אתה מוכן להבין שזה גם פרספקטיבה רק? או שאתה אומר, לא, זה לא פרספקטיבה, זה באמת קרה. על זה אני צריך עכשיו. תמנת לפה, אני מנסה למשוך אותך. אני מנסה למשוך אותך לשורש. לרצון הכי בסיסי של אני רוצה שהכל יהיה רצוני, אני רוצה שהמציאות תתאים לי, אני רוצה שאני טוב פה. את זה תראה כפרספקטיבה. כי אם אתה תצליח להגיד וואלה זה רק פרספקטיבה, אז השתחררת. כן. אז איפשהו זה אותו סוף כמו של הפגישה האחרונה נגיד, אם אתה זוכר. זאת פגישה האחרונה אמרנו, אני הולך הביתה וכאילו אני מתאמן על לא אכפת לי להיות אפס וכלום ולא אכפת לי להיות שם. כלומר, נכון, זה בעצם אותו דבר. לא, בדיוק, כי זה יותר עמוק קצת.
רוצה להרגיש טוב, זה יותר עמוק, אני לא רוצה להרגיש שאני אפס, כי להרגיש שאני אפס עושה לי רע. אוקיי, מקובל, אבל למה אתה רוצה להרגיש טוב? שב עם עצמך, תקשיב רגע, שב עם עצמך, תנסה לזהות בתוכך, למצוא, וואלה, זה אני רוצה להרגיש טוב, הוא הרצון הראשון. למה הוא נמצא פה? מי מביא אותו לפה? למה הוא פה? אתה הבנת מה אני אומר? כן. מה אתה אומר? עכשיו תגיד, לא, אני בסך הכל רוצה עוד כסף. אל תעשה מעצמך צחוק. אל תגיד, אתה יודע, בסדר, אז תעשה צחוק ונחזור עוד פעם, בסוף נגיד תמיד לאותו מקום. זה גם כאן קטע טיפשי, נגיד שאתה אומר אני רוצה עוד כסף, נניח. מה אתה רוצה לדעת שיש לך עוד כסף? שיהיה לך בפועל עוד כסף? כי אם כן, אתה פשוט תתחיל לחסוף. לא, אבל אני לא רוצה לחסוך כדי שיהיה עוד כסף, כי בשביל מה אני צריך את הכסף? רגע, אבל אמרת שאתה רוצה את הכסף, לא? אז אתה רוצה משהו אחר, אז תגיד שאתה רוצה יותר לבלות. אז מעכשיו אתה יותר לא חסר בכלל, אתה מתחיל לבלות. לא, אבל אני לא רוצה כל יום לבלות, אני רוצה לחסוך. למה? תחליט, אתה רוצה לחסוך כדי שתוכל לקנות דברים, אז תקנה אותם עכשיו. למה אתה צריך לחסוך כדי לקנות מחר, אם אתה יכול לקנות אותם עכשיו? טוב, תראה, כשאני רוצה לקנות אותם, אני אקנה אותם, רגע, אבל כבר עכשיו יש דברים שאתה רוצה לקנות, אתה לא קונה כי אתה חוסך. למה אתה לחסוך? אתה חוסך כדי שתוכל לקנות. אתה כבר עכשיו רוצה לקנות, אז למה לחסוך? לא, אבל מה יהיה מחר? מה אכפת לך מה יהיה מחר? נותנים לך 100 שקל היום ו-100 שקל מחר, מה אתה לוקח היום? אז אם נותנים לך ליהנות היום ומחר, מה אתה חוסך למחר? אתה יכול ליהנות היום, למה אתה לחסוך למחר? מה האמת? אתה אומר, לא, אני בכלל לא רוצה לא את הכסף ולא את הדבר, אני בכלל רוצה משהו אחר. זה ביטחון. רוצה... ביטחון, אוקיי, אז אם אתה רוצה ביטחון, אז אל תסתכל יותר בשום דבר, לא יודע מה, כאילו, אתה לא, כאילו, מה אתה באמת רוצה? כן. מה שאתה בסוף תגיע, אתה בסוף תגיע לזה שאתה יודע מה אני באמת רוצה. אני רוצה שהמציאות תהיה כרצוני, ואני כל הזמן מנסה לתמרן, ואף פה לא מצליח. אתה זוכר שדיברנו פעם אחרונה, שאם יש ציפור בתוך החדר וחסר חלון, היא באה לברוח, אז אתה לוקח את החלון מפה, שם שם, אבל אז היא באה לברוח משם. אז אתה לוקח אותו משם ושם שם, אז היא באה לברוח צד שני. אתה בלופ. אתה אומר, אני רוצה שהמציאות תהיה כרצוני. אבל תמיד יש חיסרון. אז מה עושים? מה עכשיו החיסרון? זה טוב, בוא נמלא אותו, כי מי לדעתו יש חיסרון אחר? לא, בוא נמלא אותו, לא, בוא נמלא אותו. אתה בלופ כזה. אתה באמת שחיסר, אתה בלוב, אתה רץ, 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 רץ. מה אני אומר לך? תבדוק, למה בכלל אתה רוצה לתפוס את הציפור הזאת? אתה מבין כל הגישה הזאת? מה? איזה גישה? זה מה שאני מסביר? זה פשוט מדברים. נו? זה פשוט משהו כל כך אחר, שגם את התוצאה אני בכלל לא יכול לדמיין כאילו מה... לאן אני רוצה שזה יוביל? תראה, התוצאה של מה שקורה פה, אתה בטוח הכל דמיין. היא מובילה לאותו דבר, רק בתאריך אחר. מה? בוא נניח שאתה לא עושה את מה שאני אומר, אז מה התוצאה? אותו דבר, רק בתאריך אחר, זאת אומרת... תאריך? תאריך. אתה תגיע לאותו מצב, רק במקום אחר, בצורה אחרת. אני מדבר על משהו תפיסתי עקרוני, אני טוען, תמיד יש חיסרון, מה שאתה רוצה זה למלא אותו. כמו אתה רודף אחרי הזנב של עצמך, אז בוא נגיד שיש לך את המשחק הזה עם מספרים, נכון. שתמיד חסר אחד, נכון. ונגיד שתגיד, לא, לא, אני, רגע, חסר אחד, בוא נעביר את כולם לשם. אוקיי, אבל עכשיו חסר אחד שם, לא, אז בוא נעביר אותו לשם, לא, עכשיו חסר אחד פה. בוא... כאילו, כמו שאתה מנסה לתפוס ג'לי כזה, והוא כל פעם בורח לך מהיד, אי אפשר יותר גדל מהיד שלך, אתה לא יכול לתפוס אותו ביד, לא, אני תפוס אותו ואז הוא בורח קצת ג'לי. אז אתה בא ממש בסגנון, אולי אתה לא רוצה לתפוס אותו בכלל, או... תנסה להבין מה עובד במנגנון, מי החליט שיהיה פה את החומר, מי החליט שיש את הרצון, מי החליט שיהיה הרסרון, מי החליט שתרצה למלא אותו, לך לבסיס, תחקור את הבסיס. הבנו? כן.